חודש תשרי, כתבה ויקי זקן. חודש תשרי, ראשון משני מסר. חודש תשרי, חודש נהדר. עלן השר, לפעמים חמים, לפעמים קר. השמש מסתתרת והשמש חוזרת, וכולם רצים, מתכוננים, מכינים מתכונים. כי חודש תשרי הוא חודש החגים. לשנה טובה כולנו מברכים, מבקשים סליחה ומוחלים, בונים סוכה, שמחים. מבראשית מתחילים. חודש תשרי, ראשון משני מסר. חודש תשרי, חודש נהדר. שנה חדשה מתחילה, כתבה ריקי זקן. שנה חדשה ואני מתרגש. נגמר החופש, מתחיל דבר אחר, אני לא רוצה לאחר. לשנה מתוקה, אמא אומרת. לשנה טובה, אבא אומר. שנה מתחילה, שנה חדשה, ואני מתרגש, מתחדש. אוסף זיכרונות מהחופש, על זיכרונות קיץ, גולש. שנה מתחילה, חוויות חדשות. מחילה. שנה חדשה לכל פרח מחכה בפתח. שנה מתוקה ממתינה לי, לך ולך, עם תפוח בדבש והצלחה. טוב לסלוח, כתבה ריקי זקן. לסלוח זה משחרר, לסלוח זה לשחרר. לסלוח זה לשלוח את הכעס למקום אחר. לסלוח זה חשוב, לסלוח זה בריא לגוף. לסלוח זה משחרר גם אותך. לסלוח לך זה לשחרר גם אותך. לסלוח זה טוב ללב, לסלוח זה מרפא כל מה שכואב. לסלוח
לסלוח זה לוותר. לסלוח זה מעורר. לסלוח זה לאהוב את עצמך יותר מכל דבר אחר. הרימון, כתבה ריקי זקן. הרימון, היום שמח, על העץ, אדום זורח. כתר, על ראשו, התקשט, לכבוד חגו. שמח הרימון, בביתנו, חבוי מטמון, גרגירים. המון קטנטנים ואדומים, אחד אחד אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שולח. מתוך ביתנו האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה קסומה. שנהיה מלאים במעשים טובים המון, כגרגירי הרימון. דבש, כתבה ריקי זקן. דבש לרוב. דבש צהוב. אוהב גם אדוב. דבש מתוק, דבורה מייצרת בכברת. דבש מרוח, אל תפוח. דבש לרוב, דבש צהוב. דבש טעים, אוהב גם אני. חג סוכות, כתבה ריקי זקן. חג סוכות, חג האסיף. במרץ אוספים את כל היבולים מן השדות הגדולים. חג סוכות, חג הקישוטים, שרשראות של רימונים. חג סוכות, רגל שלישית לשלושה רגלים. בסוכה נאכל נשתה, אם נרצה גם נתחבא. בסוכה נשב שבעה ימים, ברוכים כל הבאים. סוכתי, כתבה ריקי זקן.
סוכתי גדולה, מתנה הבאתי לה, קישוט אדום צהוב כחול, ציור של תרנגול. בסוכתי האורות דולקים, האורחים מגיעים, כולם באושר נכנסים. סוכתי גדולה, מקום בה לכולם. בואו, ייכנסו, ואל לכם לשכוח, בסוכתי חייבים לשמוח. כן, חייכו כשאתם נכנסים, בסוכתי חייבים להיות שמחים. יום חג שמח, כתבה ריקי זקן. יום חג מגיח בין עננים, קרניים פקיקות חמות ומחבקות חודרות לכל החלונות. יום חג והשמש באה להאיר, יום חג והשמש יצאה לשיר. אל קולם רגש משיב זמיר, מזמרר ציוציו, יום חג עולה עכשיו. יום חג שמח על כולנו זורח, תהנו מן הריח כי כל ניצן עבורנו פורח. בריאת העולם, כתבה ריקי זקן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. היה חושך ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ביום הראשון אמר אלוקים, ויהי אור. וראה כי טוב האור, והבדילו מן החושך. לאור קרא יום, ולחושך קרא לילה. ביום השני אמר אלוקים, יהי רקיע. והבדיל המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל הרקיע, וקרא לרקיע שמיים. ביום השלישי אמר אלוקים, ותראה יבשה. ליבשה קרא ארץ, ולמקווה המים קרא ים. וראה כי טוב, ומילא הארץ דשא ועשב ועצים לרוב.
ביום הרביעי אמר אלוקים, ויהי מאורות, ברקיע השמיים. להבדיל בין היום ובין הלילה, להבדיל בין האור ובין החושך. המאור הגדול, השמש, המאור הקטן, ירח, ואת הכוכבים. ביום החמישי ברא אלוקים את בעלי החיים, וראה כי טוב, וברכם שיתרבו. ביום השישי ברא אלוקים את האדם, וברכו להתרבות ולמלא את הארץ בבנים ובבנות. ביום השביעי וישבות אלוקים מכל מלאכתו אשר עשה, וברך את היום השביעי וקידש אותו, כי בו שבת. יונת השלום, כתבה ריקי זקן. יונת השלום, היא תגיע, עוד מעט היא תופיע. על גבה את השקט נושאת מן המרחקים. יונת השלום, היא בדרך. מעל גבה את השקט היא מפזרת על פסגות ערים מושלגים. השקט נמס לנחלים. יסחף לו השקט על אדוות הגלים. ותדבק בו הרוח ולכאן תביאו. יונת השלום, היא תגיע, ואיתנו המלחמות. אהבת חינם, כתבה ריקי זקן. בואו ונאהב, אהבה היא בחינם, שנאה היא סתם, אין לה טעם. בואו ונאהב, אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח, רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות. בואו ונסלח, סתם כך, בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונאהב, ככה מן הסתם, אהבה היא בחינם.